ברוכים הבאים לכנס מפעילי האירועים הראשון מסוגו בבאר שבע במרכז הקונגרסים. אני מברך אתכם שתהיה לכם הצלחה, ואני מאמין שתהיה לכם הצלחה, שיהיה שבוע טוב. אני מאמין שיהיה לכם הצלחה, שיהיה בהצלחה, פעם הבאה תעשו את זה אצלנו, למה במקומות אחרים? אז פעם הבאה אנחנו עושים את זה באגמים, בעזרת השם. שמי תרז, והעסק שלנו זה תרז רוזלין, זו טניה. ערב טוב, טניה. ערב טוב. ואנחנו, יש לנו סלון קלות בעיר העתיקה, בחלוץ 115. יש לנו שמלות ערב, שמלות קלה, שמלות בת מצווה, ואנחנו עושות הכל. מה מיוחד בסלון שלכם? קודם כל, היחס האישי, שזה מאוד חשוב. האיכות, שאנחנו לא מתפשרות על איכות. דגמים זה עניין של טעם, אבל כמובן שאנחנו מעצבות את זה בהתאם לגוף של אותה לקוחה. והמוטו שלנו זה האיכות והשירות מההתחלה ועד הסוף. ערב טוב לרחל איליה, בעלים של עיתון ברנז'ה, חדש בבאר שבע. ברוכה הבאה לכנס מפעילי האירועים הראשון מסוגו בדרום. תודה, ערב טוב לכם. אני באמת רואה שהשקעתם ועשיתם פה ערב, הולך להיות ערב מדהים, לפי ראות עיניי, ואני מקווה שתצליחו. תודה רבה. יש לך כמה מילים להגיד על העיתון? אנחנו בתחילת הדרך, ואני מקווה מאוד שאנחנו עולים על דרך המלך, מפני עם הניסיון שלי, אני מביאה איתי המון רעיונות, המון דברים וקאברים חדשים, אבל אנחנו צריכים עוד הרבה כוח, ואני מאמינה שיש לנו את זה. במה את מתעסקת, מורן? אני צלמת אופנה, מאפרת, מקצועית וגרפיקאית. יש לנו מכון יופי, מאיה יופי שבח, בהנרי קנדל. יש לנו שם ציפורניים, איפור, גבות, שעבה, פדיקור, מניקור, איפור קבוע. אני אגר, אני מחברת מייבוא, מנכ"ל החברה. אנחנו חברה שמתעסקת בכל מה שקשור בניהול האירוע. משיעורי הגעה אנושיים ועד להושבה ממוחשבת עם עמדות של קבלות פנים. יש לנו אתר מצוין שבאמת מלווה את הזוג מתחילת הדרך בכל מה שקשור בכמות המוזמנים ומי מגיע ומי לא מגיע. אנחנו גם חוסכים הרבה כסף, גם עוזרים להם באמת לבנות את הסקיצה של האולם במערכת ולהושיב את האנשים. ובאמת עושים להם אחלה חוויה. אופיר בן שטרית. במה אתה מתעסק? די-ג'יי של אירועים. למי שלא יודע. למי שלא יודע, כן. בעוונותיי הרבים. כן, חברה חדשה. עבדתי בחברה קודמת 8 שנים, החלטתי לפתוח חברה עצמאית לבד, בשיתוף עם רדיו דרום, אז זה ככה התפתח ונהיה משהו גדול. מקווים בקיץ הזה לעשות את הרעש, כמו שאנחנו מתחילים בשקט, אבל לעשות את הרעש כמו שצריך. תודה רבה לכם, עזרתם לי מאוד. תודה רבה.